אוקיי? או אני יודע מה של שיעורית. נכנסת את זה בפנים. קטן, קטן. נכנסת אותו למגבר, מה יצא לך בסוף? אבטיח. שיח שלם. נכון? או אבטיח, כן, שתהיה מבסוט. אבטיח, אבל אבטיח יש לו גם תוצר לוואי, קליפה. אתה אוכל את הקליפה? לא, את הקליפה. אני זורק. מה אני משתמש? רק בפנים של האבטיח. והוא נשאר באותה אמפליטודה גבוהה. האמפליטודה נשארת גבוהה. כן, כן, האמפליטודה נשארת גבוהה. הערך הזה, השבע, לא נשאר. לא, אבל הוא שומר על הפיק לפיק. כן, כן, כן. מפיק לפיק הוא נשאר אותו. אבל הוא היה מופס עם הגיסי מקביל לחילופין? יכול להיות שגם הגיסי מקביל לחילופין? לא, אין דבר כזה. אני לא יודע איך זה יעבוד. אין מושג. אם זה DC מקביל, אם זה AC ו-DC מקבילים... נוכל אותו AC, מה? לא יודע. זה עם תדרים שונים. אני אמרתי שיהיה התהפכות. אין לי מושג איך זה יהיה. כך מנורה. אף אחד לא עושה דבר. חבר אליה בטור סולינה. ואיזה חבר בטור... חוץ מ-DC. אם אתה מחבר מרחים, AC מקביל. כן, כל המעגלים גם במקביל, כל המעגלים שלך הם אותה תדירות. אם זה לא, אם זה מעגל AC, יש לך כמה מקורות, לא באותה תדירות, זה בדיוק הנושא שלנו כרגע, זה החלק השני, זה טורי פוריה. אוקיי, אבל באופן הנורמלי, כל המבחן מגן שאין לך עכשיו, כל המקורות מתח, זה מובן מאליו שכולם עובדים באותה תדירות, חד וחלק. חד וחלק. אם זה לא ככה, צריך להגיד לך במפורש. זה לא הנורמלי. אוקיי? גם אם זה תלת פאזי, שזה שלושה מקורות מתח, הפאזה שבדיוק, הפאזה שלנו שלנו, אז מה? אבל התדירות, תמיד אותה תדירות. זה חובה. אז בוא נראה. סעיף א', מה הוא אומר פה? חשב את זמן המחזור של האות, פסיק, זה לא פסיק, צריך לעשות שם ואת התדירות שלו, יש לו טעות דפוס. כן, זמן מחזור ותדירות זה שני דברים שונים. איך לדעתכם אפשר למצוא פה את הזמן מחזור? שני פי חלקי בי. הגובה, בגובה זה 60 פחות 20, 40. 40 לחלק ל-4, 10 מיליסקנד. עוד פעם, במה עשיתם? 60 פחות 20. 60. זה 40 ויש להם 4 סי. בוא תראו באמת מה אלכס אמר. הוא מסתכל בגרף. אתה יכול להגיד גם 40 ו-0. שני מאות הסיכון. הוא מסתכל ורואה שב-60 מיקרו שניות הוא מגיע לסי. אוקיי? הוא שם לב שגם ב-20 מילי שניות הוא גם בסי. עכשיו הוא סופר כמה מחזורים עברו בין ה-20 ל-60, שימו לב. מחזור זה לא דווקא שזה חייב בדיוק להכיל מפה, כן? זה מפיק לפה. אני בדיוק, אני יכול גם לקחת, אני יכול לקחת גם את המחזור, חבר'ה, מהנקודה הזאת, הנקודה הזאת. הגדרה של מחזור, עוד פעם תסתכלו בתחילת AC, זה שהוא מגיע לאותו גודל ואותה מגמה, דיינו. שוב נגיד, זה 4 וולט ובמגמת עלייה. מפה לפה, ודאי שזה לא מחזור. אפילו ששניהם באותו גובה. אבל פה זה 4 במגמת עלייה. פה זה 4 במגמת ירידה. זה לא מחזור, חבר'ה. אוקיי? רביעית מחזור. מה? רביעית מחזור. זה ספציפית... כן, רביעית מחזור. מה שכן... אבל לא הבנתי, הוא לקח את הטבי מחזור אחד אחרי הלכת נחם. אה? כן, הוא נותן לי את הטבי מחזור אחד. רציתי להגיד, בח לי מהראש. בדרך כלל, אנחנו לא נסתבך, לא ניקח את הנקודות האלה. ניקח בדרך כלל נקודות שקל לראות בעין. או את הנקודות חיתוך באפס, או את הפיקים. לא משנה, שזה יהיה פיק חיובי או פיק שלילי, מה זה משנה, זה אותו דבר. אוקיי, לוקחים את זה גם במעבדה, שיש את ה... את הגרפים על הסקופ, זה יותר קל ככה לראות את זה. אז הנה, בואו תסתכלו. מפה לפה. רואים, יש פה מחזור אחד? כן. אני אסמן את זה בתור T. אוקיי? מכאן
מאיפה? טוב, אתה גם רוצה לצאת להפסיק את העוני. מכאן לכאן, כמה יש לי? כולם מסכים שזה עוד מחזור? כן. כן, זהו, זה מגיע גם לשיא, וגם באותה מגמה, כן? שהוא מגיע לפה, הוא בשיא ויורד. שיא ויורד, שיא ויורד. והנה עוד אחד. כמה מחזורים יש לי? שלושה מחזורים, שימו לב. אני כותב את המשוואה הבאה. שלושה מחזורים, כמה זמן לוקח לעשות אותם? 60. שישים פחות עשרים, מיקרו פחות 20 מיקרו. מסכימים כולם? המיקרו סקנד לא כל כך בולט. איפה רשום מיקרו? בית התדר שלו, איך הגעת שזה שלוש מחזורים? שלושה מחזורים. רגע, הראיתי לך. אני יודע ששלושה מחזורים זה 40 מיקרו. אתה רוצה מחזור אחד, מה אתה עושה עכשיו? אבל למה בחרת שלושה? הוא רצה לקחת את המספרים ש... כי לקחתי בינתיים, לפי מה שמופיע לי בצורה ברורה. תכף נעשה גם מה שנתנאל אמר. זה לא מופיע בנוסחון. אתה צריך לדעת בעצמך. הנושא הזה לא מופיע? זה מופיע, אבל רגע, סבלנות, אבל סתכל, כמה נקודות נותן על זה? זה מה, אתה לא יודע להסתכל בעיניים? זה לא צריך לסכום בשביל דבר כזה. גם אם זה היה, הייתי כועס עליכם אם הייתם מסתכל. סליחה, יש פה שאלה. חשב את זמן המחזור של האות. אבי. כן, כמה זה יוצא? למה אתה לא מתחיל מהפיק המקסימום הראשון? לא עשרה לבודת. לא רשם לך. אני לא יודע. לא יודע מה הזמן שלו. מה יעזור לי? אני לא יודע מה הזמן שלו. כמה זה? 40.3 אל תהיה חכם, עכשיו תעשה לי את האחד חלקי. אני צריך את התדירות. מצאתי זמן מחזור למצוא את התדירות חבר'ה, להזכיר לכולם. F שווה פשוט 1 חלקי T. אז כמה זה יוצא? יוצא משהו במגה הרץ. סוחר רבים בך, יאללה, תתחשב, תעשה מינוס אחד. שיהיה מחמש קילו. מה זה T? T זה זמן מחזור? אבי, מה זה T? T זה זמן מחזור, אני אכתוב לכם. פה רשמת שלוש T. שימי לב. מהגרף גיליתי ששלושה T זה 40 מיקרו. זה זמן מחזור אחד. שלושה מחזור.